ברשות הרבנים הגדולים והדודים החשובים, הגמרא אומרת, רב אמר לרבא ברשילא, אחים לי בהספדאי דעתם כאימנה. וידוע שיש בזה שתי פירושים. אמר רב לתלמיד שלו, אל תפחד להספיד אותי. רב, המעלה שלו הייתה גדולה מאוד, עד שכדי כך שהיה נחשב רב תנא ופליג. ועשר מעלות קדושות היו לו, כידוע, שכל אחד מהתלמידים לקח אחד. ומי יבוא ויספיד אדם כזה גדול? זה כמו המלך שמשבחים אותו באוצרות כסף, בשעה שיש לו יהלומים, הרי זה ביזיון ולא מעלה. אז אף אחד לא יכול להספיד את רב. אבל אמר רב, אחים לי בהספדיי, אל תפחדו להספיד אותי. למה? דעתם קיימנה, פירושו, שהנפטר נמצא בשעת ההספד. וקיימלן אומרים מקצת שבחו של אדם בפניו, וכולו שלא בפניו. אז אם כן, אין צורך בהספד להגיד את כל השבח. אפשר לצאת ידי חובה במעט, כי זה נקרא בפניו, ובזה יוצאים ידי חובה. אבא ציווה לא להספיד. זה לא פלא, זה דבר אופייני לא ביותר. אבל אני חושב שתי דברים הוא היה רוצה והיה דורש שיעשו. כל ימי חייו, כל אברך שהיה פוגש, היה אומר לו, יש בית כנסת ליד הבית שלך, תלמד. ומה תלמד? לא אגדה, ובשום אופן לא אגדה. רק הלכות. היו אברכים מאוד מפחדים, מאוד מאוד מפחדים, ללמד הלכות. למה? אומר, כמה שאני אכין שיעור, כמה שאני אעשה, שואלים אותך פתאום שאלה, אתה לא יודע לענות. זה מצב קצת לא נעים. היה מייעץ ואומר, תגידו, זה שיעור הבא, נעמוד על זה. במינתיים תכין ויהיה לך תשובה. כמה מורה אנשים היום, מורה הוראה בישראל, עשו את הפטנט הזה ולימדו את הקהל והתקדמו ככה בחיים. אומר, בזה שאנחנו יושבים בצד ולא מלמדים תורה את ההלכה, זה חיסרון גדול לעם וחיסרון גדול גם לאברך עצמו. זכות אבותם מסייעתם, כמו שאבא בעצמו היה אומר על עצמו, הוא אמר את זה מתוך ענווה גדולה, שאילולא הייתי מלמד שיעורים, הייתי היום עם הארץ. כך הוא אמר לסבתא, שמעתי בשיחת טלפון. זה שבעל שם טוב אומר, איך משה רבנו היה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. הוא לא ידע שלא קם נביא בישראל כמשה, אפילו מלך המשיח לא יהיה נביא בישראל כמשה. משה היה לו דרגות הגבוהות ביותר ביהדות. איך ייתכן שהוא היה ענב? מה שייך להיות ענב? אתה הגדול ביותר, מלך, נביא הגדול. מה יש להיות ענב? אומר רב על השם טוב, משה רבנו היה חושב על כל יהודי שנמצא לפניו ואומר, הקדוש ברוך הוא צריך לגאול את עמו, צריך שיהיה לו נביא. וקיבלתי כוחות מהשמיים בשביל עם ישראל, כמו שכתוב, לך רד כי שיחת עמך, כשעם ישראל ירדו, ירד ממדרגתו. אם היהודי הזה הניצב לפניי היה מקבל את הכוחות האלה, היה משתמש בהם קצת יותר טוב ממני. ולכן היה ענף מכל האדם אשר פני האדמה. ככה כנראה גם זה היה התפיסה של אבא, שהוא חשב שזכות הרבים זה מסייע, וכל זה בזכות הרבים, וכל זה, אילולי זה, מה יכול להיות? ככה היה לו, הוא חי את זה באמת, הוא לא שהציגו משהו, זה היה האמיתות שלו. אם הוא נמצא פה, אני צריך לבקש ממנו עוד דבר שהוא היה רוצה שידעו. הרישום לתלמודי תורה ולהחזיר בתשובה. הוא אומר, זה אשמה על כל אחד ואחד, שלא דואג להחזיר בתשובה מישהו שהוא מכיר, בן משפחתו או מישהו ממה שלא יהיה. פרויקט לקחת, לקרב אותם ולהחזיר אותם בתשובה. הוא לא היה לו שעות, לא היה לו זמנים לעניין רישום. היו אומרים לו, יש ילדים, נערים או בנות, מה שלא יהיה בממד, כדי להוציא אותם מממד לחרדי, היו לוקחים אותו לאיפה שלא רוצים. היה מחטט רגליו, היו כמה וכמה אנשים כאלה שהיו באים אליו עם רשימות של אנשים שלומדים במקומות אחרים והולך. הביזיונות היו גדולים, לא נחלו רק הצלחות, אבל היה הרבה הצלחות. מאות מאות של אברכים, מה שאני מכיר, שכבר היום הם נשואים עם ילדים, שהוא הציל אותם. הפך את המשפחה בכלל, הוציא את הטלוויזיה מהבית,
הסביר להם את המעלה הגדולה של מה, איך נראה ילד כשהוא מקבל חינוך ואיך נראה ילד שלא מקבל חינוך. אחד הסודות הגדולים שמשרד החינוך עד לרגע זה שאסור לגלות אותם, כמה גודל האלימות בבתי הספר האחרים. זה סוד שאסור לפרסם אותו. למה? אם ההורים ידעו וישמעו מה שקורה בבתי הספר, מי ישלח לשם? זה בית ספר לפשע, זה בכלל לא בית ספר. זה ככה, מעלימים את המידע החשוב הזה, שולחים ילדים, שורפים אותם, אין אותם, אין להם, אין קשר עם ההורים אחר כך, מי מכבד אותו? אבל אנחנו, אז זה מטרה שאם אנחנו היינו לוקחים אותה עלינו, היה העולם נראה אחרת לגמרי. הזוהר הקדוש כותב בפרשת תרומה דף קכ"ח, הזוהר אומר, הוא קנה לך חבר. על מי נאמר הוא קנה לך חבר? אם מדובר בחבר טוב, למה צריך לקנות אותו? אלא מדובר בחבר רע, חבר רע צריך לקנות אותו? אומר הזוהר הקדוש, כן, תקנה אותו, ובכסף, תן לו מתנות, תקרב אותו, וככה תצליח להזיר אותו בתשובה. ואז זה, יש נחת רוח לקדוש ברוך הוא בזה יותר מכל מה שיש בעולם. אומר זוהר הקדוש, הסתלקות הדה יתיר מכולה. ההתעלות שיש לה שכינה בזה שמחזירים אחד בתשובה, זה מעלה שאין כמוה בעולם. שום עבודת השם של הצדיק הגדול ביותר לא תעשה את הנחת שיש לקדוש ברוך הוא מזה. ועל זה כתוב אצל אהרון הכהן, שהיה עושה את הדברים האלה, שצדקתו עומדת לעד, דור ישרים מבורך, און ואושר בביתו. אומר הזוהר, אם אדם היה חופר, אומרים לו שיש מטמון גדול של יהלומים וזהב, אם הוא יחפור הרבה יקבל, ילך, איך היה רק כמשוגע לעשות את זה? אומר כאן הרבה יותר מזה. אומר הזוהר, לא רואה דין, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. כמה תביעה יש עלינו שיכלנו לעשות ולא עשינו? אם כל אחד היה לוקח פרויקט כזה של ילד אחד או בן אדם אחד, משפחה אחת, שצריכים לחזק אותם ולקרב אותם. יש לו יום הולדת, הוא קונה לו מתנה. מתקרבים, קונה בכסף, בכסף, אפשר ממעשרות. ככה מקרבים אותם, ולאט לאט אתה הופך אותו. הלב אבן הופך להיות למים, ואז המתקדמים הלאה. אי אפשר לשקוט ולנוח ולו דקה אחת. הוא לא היה שוקט על זה אף פעם. את לימוד התורה, של ללמד תורה את העם. אדם שלומד תורה הופך להיות בן אדם אחר לגמרי. יש סגולה מיוחדת ללימוד התורה שמזככת את האדם, הופכת איתו לאדם עדין, אדם אחר לגמרי. זה דבר שיש סגולה בתורה שאין אותה במצוות, משהו מיוחד. אז בזה שיושבים ולמדים תורה את העם, זוכים ומזכים, גם המלמד זוכה וגם הלומדים זוכים. כל המשפחות משתנות, הכל מתקדם והיהדות ממשיכה הלאה. יש את האור זרוע בהלכות שליח ציבור, הוא כותב שם תשובה של הרב מביאם לתלמידו רבי יהודה החסיד. רבי יהודה החסיד דרש ואמר את דברי הרמב״ם, כשיטת הרמב״ם, שאסור לקבל כסף על לימוד תורה. אדם שמלמד תורה אסור לקבל כסף על הדבר הזה. הלך רבו וכתב לו מכתב, מדפיס, כותב את זה האור זרוע בהלכות שליח ציבור. אומר לו, אתה חטאת חטא שאין לו כפרה עולמית. ספק אם אפשר לתקן מה שעשית. אמר לו, מה קרה? אמרתי, מה שכתוב, שלא לעשות קורדום לחפור בה, מה זה כתוב במשנה? אמר לו, כל היהדות כולה עומדת על זה. אומר, עם ישראל במשך הדורות גודלים וגודלים וגודלים, עד שנהיים עם רב, והיות שהם הופכים להיות עם רב, אז החסרון בשמירת תורה ומצוות חס ושלום מתגבר. ככה הוא כותב שם, זה משהו מדהים. ואז הקדוש ברוך הוא מביא פורענות גדולה, עד שמפיצה את כולם, אחד מעיר ושתיים ממשפחה. המשך חוכמה בפרשת בחוקותיי, בכללות, מציין את זה. לאלה שאומרים ברלין היא ירושלים, עוד יראו מה שכתוב באור זרוע. אמר עליו אמרי אמת, שעליו נאמר חכם עדיף מנביא שצפה את השואה. אומר, מה שקרה מהמקרים האלה? התפזרו, התלקטו איזה 10 אנשים, 10 משפחות באיזה כפר נידח. מה עושים איתם? שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שכל אחד ילמד תורה לבד בערב וימשיך לעבוד. אפשרות שנייה, 9 עובדים תומכים בעשירי. העשירים עושים אותו כרב עליהם. אתה אחראי על הלימוד תורה של הילדים שלנו, אתה אחראי ללמד תורה פה, ואתה תעשה
את העבודה הרוחנית. יששכר וזבולון, אומר, אלה שהלכו עם הדרך השנייה והקימו רב ותמכו בו ועזרו לו, הצילו את המקום, והמקום שקק חיים והתורה פרחה. אלה שלא עשו את זה והשאירו את הקהילה כמות שהיא, הכל הלך ודעך, עד שנכחדה המקום, לא נשאר זכר מהיהדות. זה אומר הרזרוע, אומר לו, אתה הולך ואומר שלא צריך להקים רבנים בתשלום ולא צריך לעשות את זה, אומר לו, זה עמוד היהדות שצריך לעשות דבר שכזה. רואים כמה זה חשיבות העניין של ללמד תורה איתם. אבא פה, אני אגיד לו, אנחנו היינו בבית שמש נוסעים כל יום חמישי, 7 שנים, יעקב עבד ב7 שנים ו7 שנים. בתחילת דרכו 7 שנים הוא הקים את הכולל הראשון בבית שמש. היה נוסע מירושלים לבית שמש 7 שנים ללמד. היה יחי נסע איתו 0.5 שנה עד שנמאס לו, היה קשה מאוד. פעם לא היה מחלף, היה מאוד קשה. המחלף לבד זה כמו כל הנסיעה. היה קשה לפנות לבית שמש, היה ארוך מאוד הדרך. ו7 שנים עשה ככה במסירות, הקים שמה עולה של תורה. עכשיו סיים בסוף עם עוד 7 שנים. באמת בכולל שלנו, יש לנו כולל שמה של 70 אברכים. לצערנו גם שמה המצב קשה וצמצמו את זה ל-40, היה אכפת לו מאוד על הדבר הזה, מה שאפשר לעשות. יש גם לזה הוראות קבע למטה אם אתם יכולים. 7 שנים ו7 שנים סיים. אני לא ידעתי, כשהוא התחיל להיות חולה וראיתי כבר הוא לא אוכל וקשה לו מאוד. אדם שצם ונוסע מחוץ לעיר, הבטן מתהפכת. קשה מאוד לנסוע בצום מחוץ לעיר. אני אמרתי לו בתום לב, אבא, לא נורא, תוריד את בית שמש, יש לך עוד 2 נסיעות, בני איש, רחובות, עקרון, את זה תמשיך, תוריד שיעור אחד, עוד היה מלמד עוד 2 שיעורים בבוקר, סך הכל 5. אמרתי לו, תוריד, אני לא ידעתי מה יצא מהבקשה שלי, רק היום גילו לי במשפחה שהוא התפרץ בבכי כשאמרתי לו דבר כזה, שהוא צריך להוריד שיעור אחד. אז אני מבקש את סליחתו על הדבר הזה, אני לא ידעתי את העוגמת נפש שגרמתי לו. זה לא היה שייך בכלל להגיד ולדון שהוא לא יבוא לשיעור. ביום חמישי האחרון, לפני שבועיים, הוא היה לגמרי מליל הסדר, לא בא לפיו כבר אוכל, רק שתייה. הוא אומר לי, נוסעים לבית שמש. מחר אתה פה ב2:30, נוסעים לבית שמש. אמרתי לו, לא, זה בין הזמנים, אין שיעור, אין צורך. ובאמת, זה היה הנסיעה האחרונה שלו, הוא חזר משם, מהרחובות, וכבר הקידם, לא נסתער לכם, תיאורים קשים. ממש לא היה קשה, שיעור, אי אפשר להבין איך הוא ישב בכלל על הכיסא, איך הוא לימד, ביסורים נוראים. אבל איך אומרים, הוא עשה את זה עד הסוף, לזכות את הרבים, וכמה וכמה אברכים אמרו לי, וגם מגידי שיעור, שהם למדו מזה לקח, אדם עם חום הולך ללמד תורה. סיפר, הייתי הולך איתו לאור ודרך, כשהייתי ילד. היינו הולכים לאור ודרך, היה שם ישיבה לבעלי תשובה, ברחוב בר גיורא, משום מה 10, אולי 15, מלמד אותם בן איש חי. חבר'ה אלפי ביתים, לא יודעים כלום, בעלי תשובה. מלמד אותם בן איש חי, כמה שעות. יום אחד היה לו חום, 40 חום. הוא הגיע, הוא הקיא שם פעמיים, מתחנן לו הרב מודחי כהן, הראש המוסדות, תלך, אתה לא מרגיש טוב, מה? אומר לו, אני לא הולך, אין פה מישהו אחר, אני לא הולך, אני מלמד. כמה מוסר למדו מזה הרבה אברכים ואמרו, לפעמים עייפים, כואב הראש, אני אגיד לראש כולל, אני לא יכולתי לבוא, לא הרגשתי טוב. אומר לו, צריך ללמוד תורה ולא להתפנק ולא לחפש מנוחה, איך אמר רב חסדא, יש ימים שאפשר לישון בהם הרבה. פירוש שני שיש לנו, אתם קיימנה, אחים לי בהספדי דאתם קיימנה. פסוק אומר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מלאך נקרא עומד. איך שהוא נברא, באיזה בדרגה של קדושה, ככה יישאר לעולמים. מה שאין כן, בן אדם, הוא נקרא מהלך. כל רגע ורגע שאדם עושה בעולם הזה מצווה, מעשים טובים, הרי הוא עולה מדרגה לדרגה, ומה שאי אפשר לעשות בעולם ההוא, שזה נקרא עומד. אחרי הפטירה של הבן אדם, אדם נקרא עומד וחזרה. מה שהוא עשה בעולם הזה עשה, אחר כך זה כבר פירות של העשייה. התחנן רב לתלמיד שלו ואמר לו, אחים לי בהספדי, תחזיר את העם בתשובה שיבכו והתעוררו, דעתם קיימנה. זאת אומרת, שם אני עומד ולא יכול להלך יותר. תעשו לו הילוך שם.
מה שאנחנו ראינו במקרה של אבא דבר מדהים, לא ראיתי דבר כזה וקשה לי להסביר את זה. אנחנו חוזרים מהבית חולים עם מה שממש מיהרו עם האופנוע המשטרתי לפנינו לפנות את הדרך, משהו יותר להספיק לפני שבת. עומדים בכבישים אנשים עם ספרי תהילים, גם נשים, ובוכים ומתפללים. אנשים הפסיקו את ההכנות שבת ושיערו שאנחנו עתידים לעלות מעין כרם, עמדו והתפללו. לא נדבר על הלוויה עצמה, לא נדבר על השיבה. אנשים שפכו דמעות כמיים. כמה אנשים אמרו לי, אפילו על המשפחה לא שבחיתי ככה. זה דבר מוזר ומעניין. הקדוש ברוך הוא כתוב, הגמרא אומרת בשבת, סופר דמעות על אדם כשר. למה צריך לספור אותם? כתבו המפרשים שזה בגלל שלא יהיה בזה עין, כל דבר שבמידה או במשקל יש בזה עין הרע, שלא יהיה הרבה דברים כאלה. זה התעוררות גדולה שהייתה עכשיו, והרבה קיבלו עליהם הרבה דברים, גם בצניעות, גם בלימוד. באמת שזה יעזור, ושיבוא כבר המשיח ויאמר די לצרותינו. אבא היה עקשן, היה עומד על הדעות שלו, כל הזמן דיבר על המשיח. כשהיית פיגוע בקו 2, הוא אמר, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אנחנו לא יודעים כבר, מה הוא רוצה? היה ממש, היה רחמן על עם ישראל והיה כואב לו. ולכן היה גם העניין של ארץ ישראל, אכפת לו מאוד, זה נגע ללב נפשו. כל דם יהודי שנשפח לא ויתר על הדבר הזה, לא יכל לראות את הדבר הזה. ודאי שעכשיו גם בשמיים ימשיך עם העקשות שלו ועם הדרך האמיתית שלו, ויבקש מלפני בורא העולמים, שיאמר די לצרותינו, ויבוא משיח צדקנו במהרה. ובאמת סליחה מכל האנשים, הגיעו איזה שתי רבבות אלינו לנחם, לא יכלתי לעמוד בקצב, הייתי צריך לנוח מדי פעם, הרבה באו ולא ראו ולא היה מי שיקבל אותם. אז אנחנו בני אדם סך הכל, ותזכו למצוות אבא עודה הרבה לכם על התפילות, על האהבה ששחררתם לו. כל הזמן הוא היה אומר תודה רבה, הוא היה מתרגש ומתפעל איך אוהבים אותו, איך מבקשים עליו, איך מתפללים עליו. נאמר בשמו גם כן תודה רבה, ויהי רצון שיתפלל עלינו ועל אמא, שבעזרת השם לא יישמע שוד ושבר בגבולנו, ונמשיך בדרך שלו, שיהיה לנו כוחות רוחניים וגשמיים, ונצליח להוציא את הספרים שלו על כל 4 חלקי שולחן ערוך, כמעט כל סעיף וסעיף חיבור, עם הרי מקומות והערות, משהו אפלה ופלה, לעבודה גדולה, ובעזרת השם, השם ייתן לנו את הכוח להצליט הכל להורה בעזרת השם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. תודה רבה וחזק ברוך לכבוד הרב עובדיה יוסף, השם ישמרו ויחיהו. רבותיי, בהוראות קבע שנמצאים כאן, אני מבקש מכל הציבור הקדוש, מסעת חייו של כבוד הרב היה העניין הזה שנקרא חזון יעקב בבית הכנסת ברוך הוא. המשפחה ביקשה, והרבנית בראשם, ביקשו מאוד מאוד מכל הציבור הקדוש, כל אחד שישתדל בנושא הזה לחתום הוראות קבע אפילו של 50 שקל לחודש. היה לפני יומיים כאן בארץ יום שכולו תורה כמעט בכל הבתי כנסיות. רבותיי, יום יום, יש יום, יום שכולו תורה בבית הכנסת ברחוב. אני מבקש מכל הציבור הקדוש, כל אחד שיחתום ושישתדל להחזיק את המקום הקדוש הזה.